קודם כל, אני כבר הרבה מאוד זמן, כן, זה אח שלי. אני הרבה זמן רציתי לפגוש אותו. ובאמת, בהשגחה פרטית, אנחנו ממש, זה לא יאומן, איזה זכות יש לנו שאנחנו מדברים איתו. אני יודע, הוא יתקן אותי אם אני טועה, שהוא לפחות פעמיים סירב פקודה. מה הכוונה? פעם ראשונה, המפקד, אני אספר לכם? לא, בהתחלה זה היה... תן לו לספר. שנייה. נרטיב. שאלו אותו, אמרו לו, ביקשו ממנו, הוא יתקן אותי אם אני טועה, אני רוצה להגיד לכם שלפעמים אנחנו לא עושים מה שאומרים לנו ואנחנו מצילים חיים. מצילים חיים. כי אמרו לו, תגיד שכולנו נכנעים. אז זה היה מנחם עצבך. זהו, היה מנחם עצבך. אז תגיד שכולנו נכנעים. והוא, דעת עצמך, החלטת את זה, נכון? זה מה שמדהים אותי בסיפור הזה. מה שהוא עשה זה על דעת עצמו, זה נגד מה שאמרו לו. הוא החליט להגיד מול כולם, וחברות, תמשיך. תתחיל מההתחלה. טוב חבר'ה, קוראים לי נגר קיר יצחק, אני גר בקצרין ברמת הגולן. השאיפה הכי גדולה שלי לחזור לרמת הגולן, להקים בת הבית שלי. החבר'ה שלי קוראים לי מזוכיסט, אחרי כל מה שעברתי, בכל אופן חזרתי לקצרין, כי אשתי דימונאית, זאת שדוברה איתכם בטלפון, דימונה, מה לעשות. אבל היא הייתה בעצמה אחות בסורוקה, אחות מתלמדת בסורוקה, וטיפלה בפצועים של סיני, וגם כן מצבים לא נעימים. קוראת בבית חולים בבאר שבע. כן. אז... מתי? בהתשה? מה? לא, ביום כיפור. בכיפור? בכיפור, כן. עכשיו, במלחמת יום הכיפורים. עכשיו, תראו, אני אספר לכם ממה שאני אספר לכם, כי אם תרצו, תרימו טלפון ככה בפרוטרוט יותר, אבל במהלך המלחמה עשיתי דברים שאני סך הכל, מה זה לא קצין, לא... סך הכל דרגת רבת, טנקיסט, טנק קשר בתוך טנק, וגם את הדבר הזה אני קיבלתי בתור עונש, כן, הייתי מיועד לקורס חובלים, אז סירבתי, לא רוצה, אני רוצה משהו אחר, רציתי צנחנים קולטות אדומות. אז לא נתנו לי, נתנו לי טנקים, ישר לקחו אותי במרמה לרפיח. אמרתי, נשלים את זה וזהו, נגמור את 3 שנים ונגמור עניין. עכשיו, תראו, במהלך המלחמה עשיתי דברים שקשה לי להאמין. כי תראו, מצופה, בכל אופן, מצופה מכל חייל בצה"ל לעזור לחבר שלך. לא משנה אם הוא מהחטיבה שלך, מהצוות שלך, לא משנה, אתה רואה פצוע, אל תפקיר אותו בשטח. זה מה שלמדתי בבית. יש פצוע בשטח, תוציא את התחבושת האישית שלך ותחבוש אותו. ואני ראיתי מחזות במהלך המלחמה שפשוט חבר'ה לא רצו לחבוש, לא היו מוכנים לתת את התחבושת האישית לחבר שלהם. ובנוסף לזה, בשעות הלילה ברחו לו, כן, במהלך המלחמה. ועכשיו, דבר נוסף, אני נלחמתי במסגרת של חטיבה 188, מי ששמע על החטיבה הזאת. עכשיו, יספרו לכם הרבה... יותר מסיירת מטכ"ל. עכשיו, תראו, יספרו לכם, הייתה פה חטיבה 7, חטיבה 7, חטיבה 7, נכון? קהלני הוא משלכם, אבל תדעו לכם שהם התחילו את המלחמה לאחר 2 או 3 ימים, אחרי שאנחנו כבר, אתם יודעים, כמעט בלמנו את הסורים בגבולות ונלחמנו, וגם כן כשאנחנו מדברים על חטיבת טנקים, יש תקן בצה"ל. בדרך כלל התקן מדבר על 100 טנקים, ואנחנו היינו בסך הכל 2 גדודי טנקים, זאת אומרת כמעט 72 טנקים, כן? והשיטה הייתה אז שכל גדוד עם 32 טנקים עולה לקו ומתחזק את הקו, וסך הכל 32 טנקים מהחרמון ועד אזור של תל סאקי, ומתפרסים בשיטת מחלקות, זאת אומרת כל מחלקה יושבת אחרי מוצב ומגנה עליו. ותדעו לכם, קומטות אדומות, חומות, עניינים, תגידו מה שתגידו, כשהייתה ארטילריה או טנקים חודרים פנימה,
החי"רניקים, כל הכומתות האדומות האלה, היו נועלים, נכנסים לתוך הבונקרים ונועלים את הבונקר, ומי שהיה מטפל באירוע זה חטיבה 188, הטנקים. זאת הייתה שיטה אז. גם על זה, דרך אגב, יאנוש בן גל צחק עלינו. מה פתאום שהחטיבה 188 מתפרסת לאורך הגבול, עניינים? זאת הייתה שיטה לפני המלחמה, אז הוא עכשיו כועס עלינו, מה פתאום? מה פתאום אנחנו באים אליו בטענות שהוא לא בא לעזרתנו? עכשיו, תראו, אני הייתי בקו באותו זמן, זאת אומרת בקו הראשון, ליד הגבול, והיינו אחראים על מוצב 116 של הנחלאים בגדוד 50, גם כן בחורים דתיים וזה, בלי קשר למלחמה? וכל אלה. סוכר. והמשימה שלנו היא להגן על המוצב הזה. אנחנו לא ידענו שזאת מלחמה. וכל העניין עבורי החל כאשר בחודש ספטמבר של 73 מודיע מוצב החרמון, העיניים של המדינה, אנחנו עלינו לקו לאורך הגזרה בחודש אוגוסט של 73. עכשיו. והאירוע קרה בחודש ספטמבר. מודיע מוצב החרמון, עיניים של המדינה, על התרוממות של מיגים סורים בנמל התעופה של דמשק. מה שעושה חיל האוויר הממזר שלנו, שולח מטוס בודד אחד לאורך הקווים של רמת הגולן, והמיגים הסורים רואים טרף קל, מתחילים לנהל אחריו מרדף. והמטוס הבודד הזה מוביל את כל המיגים הסורים לכיוון חופי לטקיה, אם שמעתם עליו. זה נמל הים של הסורים בים התיכון, נמל הים הכי גדול של הסורים בים התיכון. ובמקביל חיל האוויר שולח מטוסים נוספים לאורך החופים של הים התיכון, והמיגים הסורים לא מרגישים וכן נופלים למלכודת של חיל האוויר מול חופי לטקיה, בתוך הבית של הסורים. הם נופלים למלכודת של חיל האוויר, ומתפתח קרב אוויר שבו חיל האוויר מפיל 13 מיגים סורים, לנו מופל מטוס אחד. במקביל מתפתח יום קרב לאורך הגזרה של רמת הגולן, שבו החטיבה שלי משמידה 14 טנקים סורים. חבר'ה, זאת מפלה ענקית לסורים. ואנחנו מכירים את הערבים. אצל הערבים הכבוד יותר חשוב מחיי אדם. לא חשוב כמה חיילים עלולים להרג להם. הם יהיו חייבים לעשות משהו כדי להחזיר את הכבוד שלהם. לכן ידענו שיהיה משהו. וכל הידיעות המודיעיניות דיברו על כך. אתם מכירים את משולש רפיד. משולש הגבול של רמת הגולן מתל פאר, זה התל הכי גבוה שראיתם בצפון, יותר צפונה, כן, תל פארה, כן, משם הגבול מתחיל, נכנס פנימה ויוצר איזה משולש שנקרא משולש רפיד ומתחבר ליד תל סאקי, כן, פשוט לחתוך את המשולש הזה, זה לא מלחמה, לא שום דבר, התכוננו לזה. בין ראש השנה ליום כיפור מגיע אלינו קצין המודיעין החטיבתי ומתחיל להרצות לנו על הגזרה הסורית, מה יש מולנו, כי היינו רואים את הסורים מתארגנים. אמרנו, יש לנו מודיעין טוב, אנחנו נדע לפני שקורה משהו. ואז בין ראש השנה ליום כיפור מגיע לנו קמ"ן החטיבתי, קצין המודיעין החטיבתי, ומתחיל להרצות לנו על הגזרה הסורית. והוא זורק לנו מספרים כמו דיוויזיה 65, דיוויזיה 12. חבר'ה, מה זה דיוויזיה? כל דיוויזיה כזאת 300 טנקים. כן? זה שני דיוויזיות, זה 600 עד 700 טנקים. ואנחנו כמה באותו אזור? 15 טנקים. מחושניה ודרומה, 15 טנקים. אז איך שאנחנו שומעים את המספרים האלו, אנחנו מצטמררים. אנחנו מיד שואלים אותו, אבל תגיד, איך אנחנו מתמודדים בפני המסה הזאת של הכוחות הסורים? הוא אומר לנו, חבר'ה, אתם טנקיסטים טובים, תצליחו להחזיק מעמד, יהיה בסדר, יהיה בסדר, יהיה בסדר. נכון, במדינת ישראל אנחנו שומעים הרבה את היהיה בסדר הזה, אולי משהו ככה בסדר. לכן, אני הייתי חצי שנה לפני השחרור שלי, הרשיתי לעצמי לבלבל לו את המוח, שמה המסר הזה, הפחד הזה יגיע לפיקוד, לחטיבה, שאולי ישלחו לנו לפחות עוד 10-11 טנקים, איזו פלוגת טנקים. אבל לדבר לקירות היה יותר טוב מאשר לדבר עליו. אני אמרתי לעצמי שטויות, אני גם ככה עוד חצי שנה משתחרר. אם אי פעם אני אשתתף במלחמה, אולי זה יהיה במילואים שלי, ועזבתי את העניין. ערב יום כיפור הייתה איזו כוננות מסוימת, וכמובן לא קורה שום דבר. למחרת היום בבוקר, ב5 בבוקר אנחנו מתעוררים, יום כיפור כבר, מתעוררים,
עושים כוננות שחר, בודקים שהטנקים בסדר, הכל בסדר, ורוב החבר'ה נכנסים לתוך הביתן כדי לעשות את התפילת יום כיפור. אני לא חסיד גדול של תפילות, אבל בכל אופן, בשביל הכבוד לחבר'ה שלי, גם כן נכנסתי ובערך בשעה 10 נשברתי, יצאתי החוצה, לקחתי מזרון צוות מהטנק שלי כי הייתי מאוד עייף מאיזו ביקורת חימוש כלשהי, ונשכבתי מתחת לגגון של הצריף שלי כאשר המבט שלי מופנה לכיוון תל פארס, התל הכי גבוה באזור, וישנתי טוב, ובערך ב1:55 אני פוקח את העיניים שלי לכל התפוצצויות מסביבי, ארטילריה רצחנית של הסורים. איך שאני פוקח את העיניים שלי, המבט שלי נופל על המורדות המזרחיים של תל פארס, פטריות עשן שחור מתרוממות באוויר, ואני קופץ מהמזרון, רץ לתוך הביתן ואני צועק לחבר'ה, חבר'ה, יום קרב. יש לנו תרגולת של יום קרב, תופסים עמדות, משמידים טנקים סוריים, מביאים כמה שמפניות, עניינים, כי תראו, כשאני אומר לכם שמפניות, הייתה לנו מסורת בחטיבה, שכל טנק שלנו שהיה משמיד טנק סורי, היה מקבל שמפניה בידי המפקד הבכיר, זאת אומרת, בידי מפקד החטיבה. ותדעו לכם שהייתה נשפכת המון שמפניה, לא זכור לי מקרה אחד שבו טנק שלנו הושמד על ידי הטילי הסאגר של הסורים או על ידי הטנקים הסורים. להפך, היינו מחכים כל הזמן, האדרנלין עבד שעות נוספות רק כדי להרוויח את השמפניות האלה. כמובן, תוך 20 שניות היינו בתוך הטנקים כבר, פרצנו את גדר המערכת, את ציר המערכת, מצפון לנו יושב מוצב 116 של יוסי גור, נחלאים גדוד 50, ואנחנו מדרום לו, ואנחנו כמובן מתואמים איתו. וחבר'ה, מי שיספר לכם שפרצו טנקים סורים לשטחי רמת הגולן בשעות הצהריים, משקר, אל תאמינו, אל תאמינו. כי אני ישבתי מעבר לגדר ולא ראיתי אף שמפניה מול העיניים שלי. עד לשעות הערב, ואני זוכר את זה טוב, כאשר הסתכלתי בשעות הדמדומים על השקיעה היפה שהייתה לי בצד המערבי שלי, ואני נהנה מהשקיעה, ופתאום מפקד הטנק שלי, ניר עתיר, צועק בקשר פנים, חבר'ה, טנקים מולנו, טנקים מולנו. ואני כמובן נכנסתי פנימה, סגרתי את המדפים, השחלתי איזה פגז לתוך התותח, וחבר'ה, מה מתברר? שזה 3 טנקים, ממוצע והציידת, טווח 4,000 מטר, הם ירדו מהעמדות שלהם והתקרבו לכיוון שלנו. הם לא שמו לב שיושבת מולם מחלקה 3 של חטיבה 188, הם פשוט מתקרבים, וכאשר הם מגיעים לטווח של 2,000 מטר, אנחנו מיד פותחים עליהם באש. חבר'ה, על כל טנק סורי כזה אנחנו יורים בין 7 ל8 פגזים, וזה לא בגלל שהתותחנים שלנו הם לא טובים. אצלנו תותחן שלא היה עושה מטרה בפגז ראשון או שני גג, אסור לו להיות תותחן, הוא הולך לעשות עבודות מטבח, חדר אוכל, משהו, או עבודות רס"ר. אבל מה, אהבנו מאוד לראות את הטנקים הסורים מתפרקים באוויר. אבל בדיעבד זה לא היה חכם, כי נשארתם בלי תחמושת, לא? משאירים את כמובן, לא ידענו שזאת מלחמה, כן? אז הרשינו לעצמו לבזבז תחמושת. וכי, מה היה קורה? כאשר היינו עושים תרגילים, כמובן, כל הזמן המפקדים היו צועקים, חבר'ה, לחסוך בתחמושת, וכאשר היינו יוצאים ביום קרב, יש לנו סיבה כדי לשפוך תחמושת. חבר'ה, טעות ענקית, כי לא ידענו שזאת מלחמה. עכשיו, אנחנו חשבנו שתכף אנחנו חוזרים לחניון הטנקים. אבל, פתאום הודיע לנו מפקד המוצב, יוסי גור, שיושב, נחלאים מגדוד 50, שיושב במוצב יותר צפונה מאיתנו, והוא צועק לנו בקשר, חבר'ה, טנקים סורים, 30 טנקים סורים, נעים מצפון לו על הדרך הרומית לכיוון גדר המערכת, ציר המערכת. ואנחנו 3 טנקים. מה שאנחנו עושים, משפרים עמדות לאחור, ומבקשים ממנו להרים לנו פצצות תאורה ברגע שנבקש. כי כל נסו לחמת לילה היה מאוד חלש בצה"ל. ואנחנו עמדנו, עכשיו תפסנו עמדות לרוחב השביל והצומת שעולה למוצב אחר, חיל רגלים, וציר המערכת. על הפינה הזאת, וביקשנו ממנו להרים פצצות תאורה. חבר'ה, הטנקים האלה מתקרבים, והוא מדווח לנו על מרחק. עוד קילומטר, עוד חצי קילומטר, עוד 300 מטר, עוד ככה,
ועד שאנחנו רואים את הצלליות של הטנקים האלה, אנחנו במרחק של 150-200 מטר מהטנקים האלה, ואנחנו 3. והטנקים האלה פתאום נכנסים לאזור שלנו, זאת אומרת, אנחנו רואים את הצלליות שלהם, ויאמר לזכותו של המפקד המחלקה שלי, יואב יקיר זכרונו לברכה, בשקט, נותן לטנקים האלה להתקרב, לעבור את קו הטנקים שלנו, והוא סופר את הצלליות שלהם, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, עד שהוא מגיע לספרה 30, ואז הוא מבקש ממפקד המוצב, תרים את הפצצות תאורה. חבר'ה, ברגע שנפתחו פצצות התאורה, הייתם צריכים לראות את הטנקים הסורים האלה, איך הם מנסים לברוח, מתברברים בשטח, ימינה יש להם את הסיליה בדלת של הגולן בדרך המערכת, ושמאלה יש להם את הגדר המערכת, לא יכולים לברוח. וחבר'ה, ממש כמו בתרגולת טנקים, עשינו את הוויש הראשון, מהסוף להתחלה, מה שנדלק, מה שלא נדלק, עשינו את הוויש השני, לאור העבודות שדלקו שם. חבר'ה, 30 לפידים בוערים על ציר המערכת. אנחנו 3 טנקים, מחלקת טנקים. וחבר'ה, חשבנו, זהו, נגמר. אבל מה? פתאום הודיע לנו על עוד 10 טנקים, אחר כך עוד 11 טנקים. עכשיו, מתברר שזאת הייתה אמורה להיות חטיבת טנקים, זאת אומרת 100 טנקים, שהיו אמורים לכבוש את רמת מחשימים, את חספין, כל היישובים הדתיים שלנו, ואנחנו פשוט שיבשנו להם את כל התוכניות עם 3 טנקים שלנו, כי הם חשבו שיושבת מולם איזו חטיבת טנקים ישראלית ועושה בהם שמות. וכמובן שהיינו בסך הכל 3, עד שהובלת לנו תחמושת. חבר'ה, קראו לנו מקרים שחטיבה 7 היא העתודה שלנו. אין לנו תחמושת, ואנחנו מבקשים, מתחננים, ויאנוש בן גל לא מוכן להעביר לנו תחמושת או כוחות. למה? חבר'ה, אגו בצבא עובד שעות נוספות. למה? מפקד החטיבה שלי, שהיה אחראי על גזרת רמת הגולן, כי חופי, אלוף הפיקוד, היה בבור בקריה בתל אביב לקבוצת פקודות. אז מי שקיבל את האחריות זה מי שנמצא ברמת הגולן ותרגל את רמת הגולן. הוא קיבל על עצמו את הדבר הזה. ועכשיו יצחק בן שוהם, מפקד החטיבה שלי, מה שהוא רוצה, עכשיו הוא מבקש ממפקד חטיבה 7, יאנוש בן גל, תשלח 10 טנקים לכיוון שלנו, כי צריכים את התגבורת. הבן אדם לא מוכן, אני לא מוכן, מה פתאום? התלמיד שלי ייתן לי פקודות. עכשיו, מה מתברר? שיצחק בן שוהם, מפקד החטיבה שלי, עבר את הבית ספר לשריון, כל הצמ"פ, את ההסבה לשריון, עבר אצל יאנוש בן גל, מפקד חטיבה 7. אז עכשיו התלמיד שלו נותן לו פקודות, מה פתאום? אני לא מוכן לשלוח אף טנק לטובת חטיבה 188. חבר'ה, הוא עושה דבר עוד יותר גרוע, שיאנוש בן גל הוא משנה את התדר של אלוף הפיקוד, הוא לא מוכן לענות להם. חבר'ה, ועדת אגרנט פסלה אותו מכל תפקיד בהמשך, אחרי המלחמה. אתם יכולים לקרוא את התחמושות של טנקים. עכשיו, אנחנו משגעים בתחמושת, ואין תחמושת. מה שעושה המפקד... רק תסביר לילדים מה זה תחמושת, מה זה תחמושת? טילים. טילים, אין להם טילים לירות, אתם מבינים? תחמושת זה פגזים, כן? זה פגזים. עכשיו, מפקד המחלקה שלי מזהה איזה טנקים סורים, נגמ"שים סורים לרוחב השביל, ואנחנו כמובן קרובים 150-200 מטר מהם, ואין לנו במה לירות עליהם, אין לנו פגזים. מה שהוא עושה עם חצי גוף שלו בחוץ, הוא יורה עליהם באש בקלעים. הסורים מזהים את היציאות שלו, ובכינון ישיר פוגעים לו בחזה, והבחור נהרג, נופל לתוך הצריח, ואז אנחנו מתבקשים להגיע לתל סאקי ולהתחמש בפגזים מהטנק הפגוע של חטיבה 7. עכשיו, חטיבה 7 מתברר שיאנוש בן גל עשה עבירה עוד יותר גרועה, שהוא שולח טירוני שריון לעזור לנו. אנשים שעדיין לא סיימו את לימודי השריון, בקושי מכירים את הטנק מה זה, והוא אומר, אני רוצה להיפטר מהם קודם כל. כל הוותיקים הוא מחזיק לעצמו מסביבו. וכמובן שהחבר'ה האלה
נוסעים על הכביש הראשי, כאשר משני הצדדים שלהם מערבים של טנקים סורים, הם מגרדים את הטנקים הסורים, ומתוך 8 טנקים, 5 טנקים מושמדים על הכביש, ו3 טנקים מצליחים לעלות לתל סאקי, כאשר אחד מהם מושמד על ידי קומנדו סורי עם RPG, ורק 2 טנקים עולים למעלה, כאשר אחד מהם, כל צוות הצריח מרוסק בפנים, כי הם חטפו פגז חלול. היית בצבא משהו? אז הם חטפו פגז חלול, פשוט הפגז חלול הזה, הוא עושה איזה חור קטנצ'יק בתוך השריון, והוא פשוט מסתובב וחותך כל מה שיש בפנים. וחבר'ה, אני ראיתי את המחזה הזה, ורק טנק אחד קשיב, בפיקודו של רב סרן דן פסח, זה אחד המפקדים שלהם, של חטיבה 7. כמובן, אנחנו דוהרים, אחרי שהמפקד המחלקה שלי נהרג, אנחנו דוהרים לכיוון תל סאקי, ועם כל הבלגן וכל הפאניקה, אנחנו דוהרים, מנסים לטפס לתל סאקי, ותוך כדי כך, זה היה בשעה 1:30, 2 בלילה, תוך כדי כך שאנחנו מנסים לטפס למעלה, טנק של המפקד שלי שנהרג, עולה על אחד הבולדרים, אחד מסילי הבזלת של הגולן, והשרשרת שלו נקרעת, ואז אני מתבקש להיכנס לאותו טנק כדי להביא את המכשיר קשר שלו. וחבר'ה, כל הסביבה, קומנדו סורי, ארטילריה, פצצות תאורה, בלגן אחד גדול, ואני צריך ללכת להביא את המכשיר קשר שלו, כי אני טנק קשר. אני קופץ מהטנק שלי, ודבר ראשון שאני עושה, חבר'ה, דבר ראשון שאני עושה, קודם כל אני רוצה לראות את המפקד שלי, מה המצב שלו. חבר'ה, כאשר אני נותן מבט לתוך הצריח, אני בודק את הנשימה שלו, הוא היה כמובן קשור לכיסא המפקד, וחבר'ה, המפקד הזה, מאוד הערכתי אותו, מאוד קיבלתי אותו. זה יואב איזה שם? יואב יקיר. מאוד הוקרתי אותו. חבר'ה, אני עם היד על הלב, אני ממשפחת מצוקה, גרתי ביבנה, ואמי נפטרה כאשר הייתה בת 45, ואנחנו 6 אחים ואחות אחת. אני האח הבכור משרת פה, ויואב יקיר כאשר בחופשות שלו, הוא היה הולך לבדוק מה המצב של האחים שלי. אפילו כסף כיס, הוא היה נותן לאחים שלי, עד כדי כך. לכן מאוד קיבלתי אותו, מאוד הערכתי אותו, ובאותו רגע אני מחליט שאני את הגופה שלו לא מוכן להפקיר לחסדי הסורים, אלא אני לוקח את הגופה שלו יחד איתי. עכשיו, תוך כדי כך שאני מושך אותו עם כל הבלגן שיש לי מעל הראש, על מה אני חושב, איך אני אזכור את המפקד הזה כל החיים שלי. חבר'ה, באותו רגע אני נודר לעצמי נדר, שאם אני יוצא מהמלחמה הזאת אני מתחתן, ובן הראשון שנולד לי, אני קורא לו על שם המפקד הזה. חבר'ה, הולך, תדע, תחיה, לא תחיה, תצא מפה. אין, שום דבר לא בטוח. אני כמעט בטוח שאני הולך להיהרג, כן? אבל האמנתי בזה. חבר'ה, תדעו לכם שחודש וחצי אחרי שחזרתי מהשבי הסורי, של 8 חודשים, התחתנתי עם הדימונאית שלי, האחות אילנה, זאת שדיברה איתך, ואחרי שנה נולד לנו בן הבכור, ואבא של יואב יקיר מקיבוץ כפר אופין בא ליבנה, והיה הסנדק של הבן הבכור שלי, בן הבכור שלי נקרא יואב. עכשיו, אחרי שאנחנו לוקחים את הגופה שלו, שמים אותה ליד הבונקר, ואנחנו עולים כדי לקחת את התחמושת. עכשיו, מי הולך לבחור את התחמושת? זה אני. אני הטנק קשר. אנחנו נצמדים אחד לשני, אני קופץ מהטנק שלי לטנק ההוא, אני נותן מבט לתוך הצריח, מחזה קשה מאוד, לא רוצה להיכנס פנימה, אבל פתאום שרק לי איזה פגז ארטילרי סורי מעל הראש, בלי ברירה קפצתי פנימה וסגרתי את המדפים, מחזה, הרגשתי דבר לא נעים, ואני בוחר פגזים, גם הפגזים בלעים בדם. איכשהו עשינו שרשרת והצלחנו להעביר 35 פגזים, טנק הגור שלי גם כן 35 פגזים, ואז המשימה שלנו היא להתחמש ולחזור בחזרה להמשך לחימה. יש מפקד, יש טנק אחד קשיר של חטיבה 7, זוכרים? בפיקודו של הסמג"ד דן פסח, קוראים לו רב סרן דן פסח, אבל אנחנו לא יודעים שהוא נמצא שם, אנחנו לא יודעים עליו. עכשיו, כשאנחנו 2 טנקים מנסים לרדת למטה כדי לחזור בחזרה לעמדות. מתל סאקי? מתל סאקי, כן, ויוצאים לכיוון ימינה, לכיוון הגבול. אז יש שם גם כן שביל, ויש שביל בצד, הצידה לכיוון הכביש הראשי. אז אנחנו, כשמנסים לרדת למטה,
פתאום אנחנו רואים איזה שריונר, ככה עם סרבל טנקיסטים כמובן, לאור פצצות התאורה, אנחנו רואים מולנו עושה כל מיני תנועות, כאילו, חבר'ה תעצרו, צועק, צורח בפאניקה. אנחנו כמובן שעוצרים, כי ראינו סרבל טנקיסטים. כמובן שלא רוצים לדרוס אותו, אנחנו עוצרים, ואנחנו מקללים אותו. תגיד, אתה מטומטם, אתה ככה, ואתה ככה, ואתה ככה, אתה רוצה למות מהר. והבן אדם מספיק להגיד לנו, אני סמג"ד של חטיבה 7. סמג"ד זה סגן מפקד גדוד, דרגת רב סרן. עכשיו, אנחנו לאור הפצצות תאורה רוצים לוודא שבאמת זה, אנחנו רואים רב סרן. אלא מה זה? אלוהים עומד מולנו, כן? פתאום אנחנו רואים מישהו, סוף כל סוף איזה קצין כלשהו, קצין בכיר שהגיע לפה. ואנחנו בסך הכל כולם רבטים וסמלים, מנהלים את כל הקרבות. כמובן שמאוד שמחנו, ואנחנו מנסים להסביר לו, תראה, אזור הלחימה שלנו שמה, ושמה צריך לעצור את הסורים. הבן אדם לא מוכן לשמוע, ותוך כדי כך, כן, הוא עולה על הטנק שלו, והוא יורד עם הטנק שלו לכיוון הכביש הראשי. ראיתם שם את בריכות המים, בתל סאקי, אז הוא יורד למטה, איפה שצומת עתי, איפה שעליתם עם הרכבים שלכם, בערך לכיוון ההוא. חבר'ה, למעלה על המסולק יושב קומנדו סורי, טווח 0. ואנחנו כמובן אחריו, כי אנחנו רבטים וסמלים, הוא נותן את הפקודות. לא הצלחנו לשכנע אותו. לא, פתאום בצומת הוא נעצר, 2:30 בלילה, משהו כזה, ואנחנו מיד שואלים אותו, מה פתאום אתה נעצר? הוא אומר, אני מחכה להוראות של הנגד שלי, של מפקד הגדוד שלי. איזה הוראות, מה הוראות? כלל ראשון בשריון, זה תברח מהשטח המוכה, אחר כך תתחיל להתארגן. הבן אדם לא מוכן לשמוע אותנו, ותוך כדי כך הוא חוטף RPG במנוע שלו, ואני חוטף RPG במנוע שלי, תרגול הצריפה במנוע, נענו כמה מטרים, וטנק תקוע. עכשיו, יש רק טנק אחד שנשאר, טנק הגור שלי. ומה שהוא עושה עכשיו, הוא יורד, המפקד הזה יורד מהטנק שלו, רץ אלינו לטנק, ואומר, חבר'ה, בואו נזוז. אנחנו אומרים, חביבי, מאוחר מדי, אנחנו גם כן תקועים, ואני לא מתבייש לומר, חבר'ה, זו פעם ראשונה ראיתי מפקד בצה"ל שבורח לצוותים שלו. מה שהוא עושה... שמה עושה? מה? בורח. הוא בורח. עכשיו, הוא עולה על הטנק הגור שלי, טנק של המחלקה שלי, כן, טנק גור, זה מפקד טנק שהוא עדיין חדש אצלנו. אני הייתי יותר ותיק ממנו. אז הוא עכשיו עולה לטנק, הוא מוריד את המפקד שלו, הוא עולה בתור המפקד, עוקף את הטנק שלו ונוסע לכיוון רמת מגשימים. כמובן, בשעות הלילה לא ראיתי אותו, לא שמעתי ממנו לא שום דבר. ואנחנו נשארנו במקום ומרתקים את הקומנדו הסורי עד לשעות הבוקר. חבר'ה, עד לשעות הבוקר רוקנתי איזה 26 ארגזי פעולה של בכלי 03, 250 כדורים כל ארגז פעולה. לעשות את החשבון כמה הראינו, לא נותנים לקומנדו הסורי להרים את הראש עד לשעות הבוקר. בשעה 6 או 7 בבוקר אנחנו מזהים איזה 3 BTR'ים. BTR, כשאתה אומר, זה נגמ"ש סובייטי. אנחנו מזהים 3 BTR'ים מכיוון רמת מגשימים, מרחק של 500 מטר מאיתנו, ומפקד הטנק שלי, ניר עתיר, מצודד חשמלית לכיוון אותם הנגמ"שים, נותן פקודה לעמי משה, לתותחן שלי, על אש. מה שצריך לעשות עמי משה בסך הכל, להביא את הצלב וללחוץ על ההדק של התותח. חבר'ה, 2 פגזים, היינו משמידים את 3 ה-BTR'ים, אבל בתוך התא הנהג שלי יושב איזה עולה חדש מארגנטינה, והבן אדם צועק, צורח בקשר פנים, לא נותן לנו לתת פקודות, ואנחנו כועסים עליו, מקללים אותו, תסתום את הפה, שב בשקט בעניינים, והבן אדם לא מוכן לשתוק, ותוך כדי כך הוא מספיק להגיד, חבר'ה, לא יכול להיות, כל שעות הלילה אנחנו ליד הכביש הראשי, ושום כוח סורי לא עבר, כך שלא יכול להיות שאלה סורים. מאז למדתי להקשיב, חבר'ה, הוא צדק. הוצאנו מתעת גלים דגלי כחול לבן והתחלנו לנפנף. גם מהם קיבלנו נפנוף בדגלי כחול לבן. וואו. מה מתברר? שאלה היו נחלאים מגדוד 50. שמצאו טנקים. שהמפקד שלהם היה יורם יאיר. שמעתם עליו על יורם יאיר? הוא שחצן, יהיר, כל מה שרק תגידו.
הבן אדם ישב בתוך הבונקר שלו, לא הוציא את הראש שלו מתוך הבונקר, הוא כל הזמן שלח עוד צוותים ועוד צוותים ועוד צוותים. שהם ימותו בשבילו. כן, בדיוק. 3 ימים, תכף באים לחלץ אתכם, תכף באים לחלץ אתכם, והבן אדם לא מוציא את הראש שלו. לצערנו הרב, אלה המפקדים שלנו. ואז, כמובן שמאוד שמחנו שסוף כל סוף הגיעו. כמה חבר'ה אתם הייתם בשלב הזה? כמה אתם הייתם בשלב הזה? לא, אני הייתי עדיין בתוך הטנק. כמה הייתם? כמה נשארו על כמה נשארו? לא, עדיין לא הגעתי לזה. אני עוד לא ספרתי כי לא ראיתי מה יש בתוך הבונקר. והטנק הוא לא יכול לנסוע, אבל הוא כן יכול לראות. הוא תקוע, אבל אני יכול לצודד חשמלי. לצודד ולראות, כן. להזיז אותו הצריח. עכשיו חבר'ה, מה שקורה כאן, שכמובן מאוד שמחנו שסוף כל סוף איזה כוח ישראלי כלשהו הגיע. עכשיו שימו לב למחזה מה קורה פה. עכשיו יש את הדרך שנסעת עם הרכב, כן? יש את המסולת למעלה. 2 נגמשים נכנסים בינינו לבין המסולת, הם פורקים איזה 16 לוחמים, ואני רואה את המחזה הזה מול העיניים שלי. חבר'ה נהרגים, חבר'ה נפצעים, אחד מנסה לדחוף את השני להמשיך להילחם. חבר'ה, המון חבר'ה, כל המצבה הזאת שאתם ראיתם שם עם התמונות, רוב החבר'ה נהרגו שם. 92. נהרגו שם, כן. נהרגו שם. עכשיו, אני רואה את המצב הזה, את כל הבלגן הזה. מה שאני עושה עם הנגמש השלישי, פשוט מסמן לו שימשיך הלאה ויבוא מאחורי בריכת המים. זה נשמע לי באותו רגע הגיוני. אז הנגמש הזה באמת נוסע, ממשיך הלאה, ויש שם בקצה של המסולת, יש איזו בריכת מים ישנה. עכשיו, איך שהנגמש הזה עובר, אני בשלב כלשהו פתאום רואה איזה 2 פטריות עשן שחור מתרוממות באוויר, ומתברר בדיעבד שמאחורי בריכת המים הזאת חיכו להם 2 אנשי קומנדו סורי עם RPG, ואיך שהנגמש הזה עובר את הבריכה הזאת, הם חוטפים 2 RPG, וחבר'ה מתוך 8 לוחמים שהיו בפנים, 6 נשרפים חיים, ורק 2 חבר'ה מצליחים לקפוץ משם. אחד שמו בישראל, יאיר פלג'ון, שמעתם את השם הזה? יושב ראש מועצה אזורית חוף אשקלון לשעבר, גם אותו תראו אותו עם זקן, כולו פה שרוף, ועוד בחור אחד. ותוך כדי כך שקורה כל המצב הזה, כל הבלגן הזה, אני מזהה מעבר לכביש, מישהו, אחד של, אני חושב, ראיתם את זה על הצומת, מעבר לצומת, יש איזה צינור אדום כזה, ממש מעבר לכביש. מרחק של 10-15 מטר, משהו כזה. אני רואה איזה בחור גבוה, קם, ורץ אלינו, מבקש מאיתנו, חבר'ה, תעזרו לנו, יש לנו פצוע מעבר לכביש. חבר'ה, אנחנו הטנק היחיד שהיה עם הצוות שלו. הוא רץ אלינו, מבקש מאיתנו, חבר'ה, תעזרו לנו, יש לנו פצוע מעבר לכביש. אני בצבא תמיד עזרתי. לא חשוב מה, מי, איך, לא הייתי עושה את ה... לא הייתי שואל את השאלה. למה אתה היית לראשונה, היית לשנייה, ימין, שמאל? לא הפוליטיקה. לא היה ישראל ראשונה לשנייה, לא ימין ושמאל. חייל פצוע עוזרים לו. כן. עכשיו, ואז אני אומר למפקד הטנק שלי, כן, זו הצלה ראשונה דרך אגב, זה סירוב פקודה ראשון, אני אומר למפקד הטנק שלי, ניר עתיר, ניר, אני קופץ מהטנק, הולך 10 דקות, אני חובש את הבחור ואני חוזר. הבן אדם לא מוכן. ואני, כמובן, סירבתי פקודה, קפצתי מהטנק בניגוד לפקודה שלו, ובריצה חציתי את הכביש, ובעבר הכביש אני פוגש, אני רואה איזה פצוע של חטיבה 7, קרוע בבטן, קרוע ביד, והם חטפו על הכביש, ויחד איתו עוד 3 חברים, אני מבקש מהם תחבושת אישיות. אין לנו תחבושת אישית. יש חייל בצה"ל שאין לו תחבושת אישית? לא יכול להיות. עכשיו, הבחור שחבשתי אותו, זה הבחור הזה. ואני זה שגם, בזכותי הוא קיים. בזכותי הוא קיים. הוא היום... אתם מול הקומנדו בשלב הזה? כן, כן, עדיין, כל הזמן. ולמה עם פגזים אי אפשר היה... כי הם יושבים מאחורי הסלעים. מוסווים. מה יעזור לך פגז? לא זה. עכשיו, חבר'ה, אני רוצה להקריא לכם משהו, כן?
תוך הספר? על בלימה, על חטיבה 188. אני אקריא לכם משהו. גזרה דרומית תל סאקי ביום ראשון בבוקר, 9:15, סמוך לכביש הראשי, עדיין עומדים שני טנקי חטיבה 188, מושבתים מתנועה, מנסים לבלום את האויב הסורי שנראה בכל מקום, למעשה זה הקומנדו הסורי. נגר קר, זה אני, טען זזתי ממוצא הודי, אין מה לעשות, נולדתי בהודו, לא מתרשם מהמלחמה, הפקרת הפצוע בצדו השני של הכביש לא מפסיקה לטרוד את מנוחתו, הוא קופץ מהטנק ולפני שניר עתיר, מפקדו, מספיק לרסן אותו, חוצה בריצה את הכביש הראשי ומוצא את קובי אריאל, הבחור הזה, קובי אריאל, הפצוע שכב על גבו עם בני מאב זולגים החוצה וידו תלויה על עור וגידים. נגרקר אוסף את חבילת המים, תוחב אותה לחלל הבטן ואיכשהו חובש את כל הבלגן. עכשיו, החבר'ה שלו לא מוכנים לחבוש אותו. את היד הוא איבד? אפילו לחבוש את האישית. אתה פגשת אותו בסוף בשבי, זה נכון? רגע, חכה, לא הגענו לשם, שנייה. שעת נעילה בטח. נכון, ראינו. אז עכשיו, אני כמובן מסיים את החבישה. עכשיו, החבר'ה האלה, מה מתברר? שיותר מאוחר בשעות הלילה, אחרי שאני סיימתי את הפעולה הזאת, בשעות הלילה, הם לא רוצים לעשות סחיבת פצוע, לא רוצים לקחת אותו. למה? הוא כותב. למה? שמה? הוא גם ככה גוסס, הוא גם ככה, הוא עלול להפריע לנו לברוח, להסתלק מפה. הוא כותב את זה ומתח ביקורת קטלנית. לכן הוא ברח מהארץ. כן. עכשיו... הוא חי בארץ היום, היום מרצה בארצות הברית. נכון, בדיוק. מי? זה הבחור הזה. הוא לא מוכן להתקרב לארץ, הוא לא רוצה לראות את החברים שלו, לא רוצה לראות אף אחד, הוא רוצה, רק את מי הוא רוצה לראות? אותך. אני אספר לכם בהמשך. עכשיו חבר'ה, אני מסיים את הפעולה הזאת של החבישה. עכשיו אני עושה את החבישה הזאת במרחק של 10-15 מטר מהכביש הראשי, ואחרי שאני מסיים, בשפיפה עשיתי את הפעולה הזאת, אני קם, אני אומר להם חבר'ה יותר אני לא יכול לעזור לכם, אני חייב לחזור חזרה לטנק שלי, אנחנו באמצע לחימה, ואני קם ואני עושה את הסיבוב הזה, נותן מבט עם המשך הכביש לכיוון צפון, אני רואה על הכביש טנקים, וואו, אני אומר הנה סוף כל סוף המילואים שלנו הגיעו, עניינים, אני שמח כדי לעשות להם קבלת פנים, ואני אומר לחבר'ה האלה, חבר'ה הנה טנקי המילואים שלנו הגיעו, אני מודיע להם שאתם פה, שיבואו לעזור לכם, יפנו אתכם וכל הדברים האלה. ואחרי שאני מודיע את הדבר הזה, אני מסתובב חזרה, ופתאום אני קופא במקום. אני רואה כתובות ערביות, גלים סורים מעל הצרכים שלהם, גוריאנובים זה מקלע המפקד שלהם. חבר'ה, טנקים סורים. ואני במרחק של 10-15 מטר מהכביש, אין דבר כזה שלא יראו אותנו, טנק בגובה של 3 מטר, אין דבר כזה שלא יראו אותנו. חבר'ה, באותו רגע אני פשוט השלמתי מהמוות שלי, אין מה לעשות, אני לא יכול לברוח, לא יכול לרוץ על הכביש. ובאותו רגע אני דוחף את הפרצופים של אותם שריונרים באדמה, אני עם הפרצוף באדמה, התמונה של החיים הקצרים שלי עוברת לי מול העיניים, מה הספקתי לעשות בחיים הקצרים שלי, מבקש סליחה מה... בכמה היית? בין 20, בין 20 וחצי. סדיר. עכשיו, רבת. עכשיו, רבת הייתי בגלל שרצו שומרים בגדוד. עכשיו, כמובן, אני אחרי ש... איפה הייתי? העברת את החיים שלך מול העיניים? ראיתי את החיים שלי מול העיניים, ביקשתי סליחה מהאחים שלי, סליחה מהחברה שלי, שלא הספקנו עדיין להתארז. הבטחנו שנתארז בחופשה הראשונה שלי, עניינים, ונבקש סליחה מכולם. טנק ראשון מגיע, הכל רועד מסביב, אני מכווץ את הגוף שלי כדי לחטוף את הצרור הראשון של הגוריאנובים שלהם. טנק ראשון עובר, לא יורה. שני, אותה צמרמורת, אותו פחד מוות, לא יורה. שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שביעי, שמיני, תשיעי, 10 טנקים. חבר'ה, עוברים, כמעט לא ירו, ונוסעים. כיוון רבת התחילים? עכשיו, 3 אפשרויות. יש הוראה בשריון שבזמן חירום נוסעים בעזרת הפריסקופים, המדפים סגורים, כך שיכול להיות שהיינו בשטח המת שלהם. עכשיו... שלא ראו אותם. אפשרות שנייה, כן. מה?
הוראה לא בשריון הישראלי. כן, בישראל חייבים שלהם, לא, גם ב... לא, גם שלנו, לא, שלנו, אתה סוגר את זה, ברוך אתה סוגר. עכשיו... מתקים תמיד פתוחים. לא, מתקים בישראל הם מדפים פתוחים. עכשיו, חבר'ה, האפשרות שנייה שהתותחים שלהם היו מקוונים לכיוון הטנקים הפגועים שלנו. זו אפשרות שנייה, ואפשרות שלישית... שאתם בכלל לא מעניינים אותם. גופות אדם בשבילם. אז חבל לבזבז עלינו תחמושת. עד היום אני לא יודע איך ניצלתי מזה, אבל הטנקים האלה המשיכו הלאה, אני רץ לטנק שלי, לניר עתיר, אני אומר לו, ניר, בוא נתחיל להשמיד את הטנקים האלה. הוא אומר, בשום אופן, אנחנו לא יכולים לתפוס עמדות, עניינים, אבל הוא מודיע לי חגיגית שהוא הודיע לפיקוד ושולחים אלינו 2 מטוסי חיל האוויר. וואלה, יש דבר יותר בומבסטי מאשר חיל האוויר? אין דבר כזה, נכון? עכשיו שימו לב למחזה מה קורה פה. אנחנו 3 טנקים פגועים לרוחב השביל, 10 טנקים נוסעים בשדרה כמו ביום עצמאות לכיוון רמת מגשימים, ומגיעים 2 סקאיוקים, 2 מטוסי חיל האוויר, ומכיוון רמת מגשימים, מתוך העמק. ועל מי אתם חושבים שהם יורים? עליכם. תרגולת רגילה של חיל האוויר, כמובן זה גם במלחמת לבנון ראינו את זה בכל מקום. ואז כשאנחנו רואים שהם תופרים לכיוון שלנו, אנחנו מיד סוגרים את המדפים. וככה בפתח סגור את זה 5 פעמים, פעם השישית אמרנו, רגע, אנחנו חיילת צה"ל או לא חיילת צה"ל, לא ייתכן מצב כזה. לכן כל הצוות, החלטנו שכל הצוות מתוך התא דגלים מוציאים את כל הצבעים השונים של הדגלונים שיש, וברוך השם יש לנו המון דגלים שם, כל הצבעים. כל אחד מחזיק 2 דגלונים, עולים לצריח ומתחילים לרקוד. ולסמל להם שהם ישראלים. מתחילים לרקוד, לקפט לכיוון דרום, לכיוון דרום, ככה בצורה כזאת, ובאמת הם טסו לכיוון דרום, כאשר 10 הטנקים מעקפים את רמת מגשימים, והם זורקים את זה 2 פצצות, נעלמים לנו מהעיניים 3 טנקים, ו2 המטוסים האלה מתפוצצים באוויר על ידי הטילים הסורים. ואז אנחנו מתבקשים לעלות לבונקר של תרסקי ולחכות לפינוי. עכשיו, אני... זה איפה שהיינו, 30 אנשים היו בתוך הבונקר. 62, לא? עכשיו, אני ראיתי את המחזה בשעות הלילה, כי השארתי את הגופה של המפקד שלי שם. לכן ראיתי את המחזה, המון חבר'ה בפנים בתוך הבונקר הזה, ועכשיו המפקד הטנק שלי, ניר עתיר, אומר, חבר'ה, אנחנו חייבים לעלות למעלה, קיבלנו פקודה לעלות למעלה ולחכות לפינוי. אני אומר לניר עתיר, ניר, אתם רוצים לעלות למעלה? בבקשה, תעלו. אני לא מוכן להיהרג בתוך הבונקר הזה כמו עכבר. יש לי תחמושת בתוך הטנק, אני אסתדר. הוא אומר, לא, זאת פקודה ופקודה, 2 חברות תופסים לי את הרגליים, את הידיים, שלפים אותי החוצה, בשלב כלשהו נקנה, ואמרתי להם, לפחות תנו לי לקחת קצת תחמושת, אני לוקח איזה 6 רימונים, את הנשק שלי, ואני עולה למעלה, וחבר'ה, לך תיכנס לתוך הבונקר הזה. ממש במסדרון, גופות, ואתה דורך עליהם, ובתוך הבונקר הזה, זה 30 חבר'ה בפנים, אחד מודבק לשני, ואני נעמדתי מול הפתח המערבי, כן? ובפתח של הבונקר הזה היה גם איזה נגמש של הנחלאים מגדוד 50, ולפניי עומד בחור בשם שלום חימה מהפלוגה שלי, ובנוסף לפניו עומד עוד איזה חירניק, איזה לוחם של גדוד 50. וחבר'ה, מי שמנהל את העניינים, אין לך מקום לשבת, מי שמנהל את העניינים בתוך הבונקר הזה זה המפקד, סגן מנחם אנסבכר. גם הוא פצוע די קשה, יושב על איזה מיטת קומותיים על הקיר, בדיוק ממול, והוא, מה שהוא עושה, חבר'ה, הוא בחור דתי, מה שהוא עושה, רואה את המורל, רואה את המצב, הוא מוציא ספר תהילים מכיס שמאל שלו, כל הפרק בתהילים, חבר'ה דתיים, לא דתיים, כולם עונים באמן. אחר כך הוא אומר, חבר'ה, אנחנו נצא מכאן, השריונרים של חטיבה 7, של 188, הנחלאים, כולנו ביחד, תסתיים המלחמה, ניפגש בתל אביב, ונעשה חפלה גדולה בתל אביב. בואו נחזיק מעמד, הוא מבטיח לנו חפלה. ותוך כדי כך, פתאום הייתה איזה דממת מוות בתוך הבונקר, ושני הלוחמים שהיו בפתחים של הבונקר פתאום רצים פנימה, ומהצד המערבי של הפתח היה איזה פיצוץ, ומי שעוצר את הפיצוץ הזה
זה שלום חימה שעמד לפניי, הוא פשוט כאשר שמע את הרעש, את הרשרוש הזה, הוא הסתובב, והרימון התפוצץ לו על החזה, והוא נהרג במקום, נופל, ואני כמובן אחריו שמעתי צרחת מוות. וכל אלה שהיו מסביבי, כולם נשכבו על הרצפה, והמטומטם היחיד שעומד, אני עומד ומחכה להוראות מה לעשות. מה לעשות? ואז אני שומע את מנחם אצבכר, חבר'ה, מי שיכול לצאת החוצה שיצא ויגיד לסורים שאנחנו נכנעים. אנחנו נכנעים, חבר'ה, הרבה זמן לא שמעתי, את הסורים אני הכרתי. שהם קודם כל יורים, אחר כך שואלים שאלות, כי היו לנו מרדפים איתם. הם יורים, אחר כך שואלים שאלות. עכשיו, אני יכול לצאת. היחיד שאומר, זה אני היחיד שחי למעשה, כן? רובם פצועים, קשה, עניינים. אני בעצמי הייתי פצוע די קשה. כל הראש שלי היה מלא ברסיסים, יש לי עוד רסיסים בעין, רסיסים בראש שלא מסתכלים להוציא אותם. וחטפתי גם כדור בקרסול שמאל, אבל לא הרגשתי שום דבר. ואז אני מחפש, אולי יצא מישהו אחר, ואין, זה שניות, ככה כהבזק אני מסתכל, אני עושה את הסריקה הזאת, ואין, אף אחד לא קם, ואז אני מחליט לצאת החוצה, את הנשק שלי אני משאיר על הרצפה, ויצאתי עם ידיים מורמות. חבר'ה כתבו עליי שיצאתי עם גופיה לבנה, עניינים, חבר'ה, עד היום אני לא לובש גופיות. לא יצאתי עם גופיה לבנה, אתם יודעים, בצה"ל. איזה בתים לרשת? מה? סבל טנקיסט. הם חמישו טייס, תכף הוא יסתכל. עכשיו, שנייה, הוא מסיים. אני יוצא, אני כמובן עם ידיים מורמות, יוצא החוצה. וסימן לכניעה. עוקף את הנגמש שהיה בפתח של הבונקר, והולך לאורך הדופן של הנגמש. מול הפתח הזה היו גם סלעים עומדים כאלה. עכשיו, אני הולך לאורך הדופן של הנגמש, ואני צועק לסורים, איפה אתם, איפה אתם? ערבית לא יודעת. איפה אתם, איפה אתם? פתאום צצים לי שני סורים, אחד מולי במרחק של 5-6 מטר ממני, הקלצ'ניקוב מכוון אליי, והוא סורקן את השטח, שמה, אני מכין לו איזה אמבוש כלשהו. השני באלכסון במרחק של 7 עד 10 מטר ממני, קלצ'ניקוב מכוון אליי. ואני עומד ככה בשקט, כן, לא להסב את תשומת לב שלהם יותר מדי, ובשלב כלשהו, פתאום זה שהיה מולי, הסתכל לכיוון שלי, הקלצ'ניקוב מכוון אליי, חבר'ה, מרחק כזה, כמעט מהמקום הזה ולכיוון שלי. עכשיו, הוא מסתובב, הוא מסתכל לכיוון שלי, והוא עושה לי תנועה כזאת. מצביע לכיוון הפתח של הבונקר. הוא שואל כמה אנחנו בפנים בתוך הבונקר. תארו לכם שאני עושה תנועה של 30 חבר'ה. לא ייקחו לשבי זה בטוח. ככל שכן פצועים, ישכנו פנימה רימונים, יחסלו את כולם, כולל אותי כמובן. לכן, התחלתי לחשוב על מספר הגיוני כלשהו, והמספר ההגיוני היחיד אני ראיתי את העיניים המתגלגלות שלו, חבר'ה, מרוב פחד. ובכל אופן הוא רוצה שאני אתקרב אליו. לכן מאוד חשבתי. ואז, מה שהוא רוצה, הוא מבקש ממני, תתקרב. אני רואה לי משהו, משונה משהו לא בסדר. ואז, היות ואני לא מתקרב אליו, פשוט התחילו, ירד את הצרור הראשון שלו, ואז אני פשוט כמו אוטומט כזה, לקחתי את עצמי הצידה, והצורו שנועד לי פגע באותו מקום שמעתי לפני רגע. אני רואה את הסוריה שלי גם כן מתחיל בירי, ואני עושה תנועה כזאת ומטה את החצי גוף שלי לחור, שמוקים לי מול הפרצוף. ממש מטריקס. אני עד היום לא יודע איך יצאתי מזה, אבל חבר'ה, 5 חודשים חיפשו את הגופה שלי. אתה לא תאמין. היו בטוחים שהוא מת. 5 חודשים חיפשו את הגופה שלי. עכשיו, ראיתי שזה לא עסק, ורק כדי לתת להם להירגע, לוקח את עצמי חזרה, ונעמד בין הדופן האחורית של הנגמש לפתח של הבונקר, כי לא מעיז, כי אם אני נכנס פנימה, אלה ישכו בפנים הרימונים, ונכנסנו את כולם, כולל אותי כמובן. לכן, אני ממתין, ועד שהם מפסיקים את הירי. כאשר הם מפסיקים את הירי, אני יוצא החוצה שוב, ונעמד מול אותו אחד שהתחיל בירי. ואז אני, הקלצ'ניקוב כמובן מקוון אליי, אני שם עין גם על השני, ואז זה שהיה מולי עושה לי תנועה כזאת.
כמה יש שם בפנים? כמה, כאילו שואל, כמה אנחנו בפנים בתוך הבונקר? תראו לכם שאני עושה תנועה של 30 חבר'ה, כן, ככל שכן פצועים, ישחילו את פנים הרימונים, יחסו את כולם, כולל אותי כמובן. ובאותו רגע זה פשוט היה לי בדם, כמו איזה אוטומט כזה, פתאום יצא לי 4. וכולם מתים. צוות טנק. אני עושה לו פלטה, זה המספר היחיד שידעתי בערבית, פלטה. חלס, ואני האחד שנשארתי. חבר'ה, האמינו לי או לא האמינו לי, באותו רגע הם מסמנים לי לרדת למטה, והיה להם איזה נגמש שחיכה להם שמה, וכל הסורים שהיו מסביבי, כמובן, אלה גם שחיכו, וכל זה, כל אלה, כולם אחריי, ושירי לכת כאלה, תיירה, תיירה, תיירה. אני אומר, רגע, מה, אני תייר? אני לא תייר, מה, צוחקים עליי, עניינים. עכשיו, הכניסו אותי בתוך הנגמש, לא חשוב שאחר כך, כאשר הכניסו אותי, כאשר אנחנו נוסעים לכיוון תל פארד, התל הכי גבוה באזור, לכיוון צפון, ותוך כדי כך אני התחלתי לצוק, לפניי יושבים גם איזה שני אנשי צוות של חטיבה 7, סרן דני לוין ויואב בן דוד, שהיו אמורים להגיע אלינו כדי לתגבר אותם. הם גם כן נתפסו, ואני חשבתי שאני יושב בתוך הסלון של הבית שלי, וחבר'ה, הנגמש היה כל כך נקי כמו בית מרקחת. ואני בתוך הסלון של הבית שלי התחלתי לשאול אותם כל מיני שאלות, עניינים, פתאום חטפתי את זה, קאט של קלצ'ניקוב בעורף, מסמנים לי לשתוק, אני כמובן ששותק, אבל מצד שני, כל קפיצה של הנגמש, כאבת תופת, הקרסול המרוסק שלי, זה כאבת תופת. והתחלתי לצעוק להם, דוקטור, דוקטור, דוקטור. עכשיו, אני עד היום לא יודע למה עצרו. יכול להיות שבגלל או שמילאתי להם את הרצפה הלבנה באדום, כן, דם שלי, או שבאמת דאגו לבריאות שלי. עד היום אני לא יודע את הפתרון, אבל הם עצרו במרכז של אותו משולש, והשכיבו אותי כאשר העיניים שלי לכיוון השמיים. חבר'ה, כאשר העיניים שלי לכיוון השמיים, חבר'ה, אני אמרתי קדיש על מדינת ישראל. למה אמרתי קדיש על מדינת ישראל? כי ראיתי את מטוסי חיל האוויר במשולש רפיד הזה נופלים כמו זבובים. חבר'ה, המון מטוסים נפלו שמה, ומה מתברר בדיעבד? שמפקדת חיל האוויר החכמה שלנו נתנה הוראה לכל הטייסות בצה"ל, בחיל האוויר, לקנוס באותו משולש הזה שנקרא משולש רפיד לפני הכניסה להפצצות לשטח הסורי. והסורים החכמים מה הם עשו? הם הניחו מערבים של טילים סורים משני הצדדים של המשולש הזה ועשו שמות בחיל האוויר. חבר'ה, רוב המטוסים שנפלו ברמת הגולן נפלו שמה במשולש הזה שנקרא משולש רפיד. אחרי כל מטוס ישראלי רודפים איזה 10-12 טילים. כל האקרובטיקות שמנסים לעשות את הטייסים, אחד הטילים פוגע במטוס, המטוס מתפוצץ, הטייסים מנסים לצנוח, הסורים יורים עליהם באוויר. מצב קשה מאוד. עכשיו, בשלב כלשהו, בשעות הלילה המאוחרות, הגעתי לדמשק, למפקדת הצבא הסורי. וחקירה ראשונה שלי, עכשיו 8 סורים, חיילים סורים שומרים עליי, מולי יושב איזה חוקר סורי, בעברית צחה, כן? הוא מתחיל לחקור אותי, שואל לשמי דרגה יחידה, ואני אומר לו, אני שריונר, אני טנקיסט. מסתכל עליי, הוא אומר, לא יכול להיות, אתה משקר, לא יכול להיות, אתה משקר. אני אומר לו, באמת, אני שריונר של חטיבה 188, עניינים, כך וכך. אז הוא אומר, וואלה, אתה יודע מה? אם ידענו שאתה שריונר, היינו מחסנים אותך. אנחנו לא צריכים שריונרים, אנחנו צריכים טייסים. כמובן, מאוד נעלבתי ממה שהוא אומר. כמו שאני רגיל. ואז, השאלה, לא, כי הייתי טנק מצטיין. עכשיו, השאלה החמישית שלו הייתה, חבר'ה, ותדעו לכם שהשאלה הכי חשובה, שאלה הכי חשובה, עם איזה מפלגה אני מזדהה. מאוד חשוב. עכשיו אני, צבע העור שלי הוא כזה, הייתי מאוד מזוהה עם שולמית אלוני, מפלגת רץ. אז אני עושה לו, אני עם שולמית אלוני, מפלגת רץ, כך וכך. הוא אומר, יפה, ומה דעתך רק כך על חדש די היום? אני אומר לו גם כן, אני מת עליהם, אני אוהב אותם, אני רוצה אותם, אני מסמפת אותם, כך וכך. אז הוא פתאום אומר, יפה, כל הכבוד, אתה אחד בשלנו. אני שומע את האחד בשלנו, נראה לי רע כמובן,
ואז התחילו להביא לי אוכל, עניינים וזה, הביאו לי דס נחושת בצורת אליפסה מסוטט יפה ככה בפנים, עוף מעודה שלם בפנים, חמוצים, צנור, אומר לי, תפדל תאכל, אני מתחיל לאכול, אבל 8 סורים ששומרים עליי, כנראה חודשים לא אכלו עוף, שסנו לי את כל העוף כמובן, אחרי זה לקחו אותי לחדר המעצר שלהם, ושם הביאו לי 2 לאפות סוריות, הטעם הזה נשאר לי עד היום, באמת, אחת לאפות הכי טעימות שאכלתי עד היום בארץ, אני לא טעמתי. יש בעד המרץ. כן. מאז, חבר'ה, אני כמה שיותר ימינה עם כהנא, זה הדבר הכי טוב שלי. אם היה כהנא היום, אבל אני בן עכשיו... אתה מפסיד את הלאפות. זה לא לצלם, חבר'ה, סך הכל, שבועיים הייתי במטכ"ל הסורי, מפקדת הצבא הסורי, ואתה שומע את הצעקות והצרחות של החבר'ה שלנו שעוברים בחקירות, ואתה שומע טבריה חלאס, עכא חלאס, באר שבע חלאס, תל אביב חלאס, אין מדינת ישראל. חבר'ה, האמנתי שאין לי מדינה, אבל אני לא ארחיב יותר. פעם אחת עברתי חדר חקירות ויותר עזבו אותי, אחר שכמובן שמו לי גם גבס. אני נכנס לחדר החקירות, במרתף החקירות שלהם, אתם רואים את כל העמדות העינויים שלהם, ובמרכז החדר צמיגים שחציים. רגע, תגיד לילדים. מורדים החוצה. אני יושב שוב מול החוקר הסורי, אבל הפעם אינתגדר, אתה שקרן. וכל דבר אינתגדר הזה, איזה אגרוף, איזה בעיטה, וליתר ביטחון אחר כך לקחו אותי והכניסו אותי בתוך איזה צמיג שחציו קבור באדמה, חציו בולט החוצה. 2 הרגליים שלי בפנים, אני כמובן ראש בפנים, חובק את הצמיג, סורי אחד מטפל לי בכף רגל ימין בפלק אותי עם הסיה. הסיה זה המבוט על השוטרים כזאת. הרגל השנייה הייתה מגובסת כאשר לא היה הרבה מה לעשות. 2 סורים נוספים מטפלים לי בשתי כפות הידיים עם העלות, וסורי רביעי מטפל לי בגב, אבל עם מה? עם צינור גומי שבתוכו מושחרת שרשרת ברזל. חבר'ה, לפחות לי רשות האימון. אני לא יודע כבר כמה פעמים התעלפתי, אבל כנראה שהם הבינו שאין להם מה להוציא ממני. מה קרה ששינו את הגישה אליך? למה הם שינו את הגישה? פעם אחת, תנסו. כי צריך, כל אחד צריך לעבור את זה, כדי להיות בטוח. כמה שבועים היו? בשביל הביטחון שלהם. עכשיו, כמה שבועים הייתם? שבועיים, מה? כמה שבועים היו? היינו 65. עכשיו, אחרי סך הכל שבועיים, לוקחים אותנו לחורשת הזיתים של דמשק, ושם עשו לנו תמונת מחזור. תמונת מחזור הזאת שהתפרסמה, זאת התמונה הזאת. שמה נפגשת עם מי שהטפלת בו? שמה? עוד לא. חכה רגע, שנייה. לבני הנוער יש ספר וקרא שבויי דמשק. עוד שנייה. אבל הם מתארים את מה שהם עברו. אם כבר התחלנו משהו, נעשה עד הסוף. לא, היה כנראה חשמי. עכשיו, חבר'ה, התמונה שהתפרסמה הייתה התמונה הזאת. זאת התמונה. זה אני, ואלה החיילים הסורים. אני אעביר. זהו. זה מה שראינו שם במרוץ. תגיד לי, שהיו אומרים כוח צביקה, מי זה היה? צביקה גרינגולד. לא, זה לא פה, זה בכלל בזה, לא? לא, האזור שלנו זה קושניר. עכשיו, כאשר לקחו את אבא שלי, כן, והראו לו את התמונות בקריה בתל אביב, אז הוא ישר ניגש ואומר, זה הבן שלי. אבל במקביל היו איזה 5 משפחות שעברו, כאילו אני הבן שלהם. וכולם התבלבלו. כתוצאה מזה, משרד הביטחון עשה הגדלה של התמונה, והתמונה שהתפרסמה הייתה התמונה הזאת. זאת התמונה. הוא דומה להונאה. וואלה, ישנה אחת חכמה פה. גם אנחנו אמרנו. גם אנחנו שם אמרנו זה רון ארד. נכון. יופי. אתה לא פעם אמא שלי? לרון ארד. באמת חתיך. לכל חייל, לכל שבוי יש מספר, ואני מספר 03. כך שזה אני, זה תווי פנים שלי, העצב שלי, הסבל שלי, הכל פה. וככה, בצורה כזאת, אבל גם כן, ההורים האלה לא הרפו. אני הבן שלהם. אחד מהם, דרך אגב, כשחזרנו לארץ,
לא השלים עם זה, כאשר הוא ראה שאני הולך למשפחה אחרת, הוא פשוט נכנס לשירותים בנמל התעופה בן גוריון. ומה? נו, הבנת מה, הבנת. אוי, רבי. חבר'ה, אחרי זה לקחו אותנו כליל מה זה בית המשק, ושם מסכת של חדר מעופש, במשך 5 חודשים לא ראינו שמש. אבל הייתם ביחד השבועים? כן, כן, 35 היינו ביחד, עוד 11 ועוד 20 טייסים באיזה מקום בחדר אחר. עכשיו, אני כבר מסיים, זהו. עכשיו, חבר'ה, בארץ לא יודעים מי חי, מי מת, כל הדברים האלה. עכשיו, סך הכל, אחרי 5 חודשים, בשעות הלילה, מוצאים אותנו החוצה, כן, ומבקשים מאיתנו ללכת, זאת אומרת, יחד איתם ללכת למקלחות, שמים לנו את הכיסויים השחורים, ולוקחים אותנו למקלחות, אבל הפעם ברוגע, בלי אלימות, בלי שום דבר, ואחר כך, כאשר מחזירים אותנו, בלי הכיסויים האלה, כיסוי עיניים, כיסויים שחורים כאלה. ואז כאשר פתאום אנחנו רואים את החדר, איזה חדר אנחנו היינו. זה חלום בדיוק. ואנחנו רואים את העצירים הסורים, נקים את חדרים, מרססים DDT וזה. ובנוסף לזה מכניסים לנו מזרונים לבנים. עד אז ישנו על הרצפה עם סמיכות הצבאיות, הדקות האלה. זה מה שהיה. וכאשר אנחנו נכנסים, נעים להילטון. עכשיו, כשאנחנו נכנסים פנימה, אנחנו רואים שעוד מישהו מתווסף לנו בתוך החדר. עכשיו, כשהם רואים שמישהו נוסף מתווסף, תמיד היינו חושבים ששטינקר כלשהו הם הכניסו פנימה, והיינו חוקרים אותו. עכשיו החבר'ה חקרו אותו, הגיע תורי כדי לחקור אותו, הוא מסתובב לכיוון שלי, וכאשר הוא מסתובב לכיוון שלי, אני רואה את אותה פציעה קרוע בבטן, קרוע ביד, אותו אחד שחבשתי במהלך המלחמה. אז הוא... עכשיו אני כאשר רואה את המצב, רואה אותו שזה הבחור, אני שואל אותו, תגיד, תחזור אותך לתרצקי? אז הוא אומר לי, כן, אתה זה שחבשת אותי עניינים. אני מיד שואל אותו, אולי ראית מה עם החבר'ה בבונקר של תרצקי? אז הוא אומר, אל תשאל, תוך כדי חדירה של הסורים, הם פילחו את כל הבונקר וכל החבר'ה כולם נהרגו. אני אמרתי, טוב, המדינה צה"ל לא קיימת, אני לא קיים, כך שאני לא צריך לתת דין וחשבון לאף אחד. תזכרו דבר אחד, ההוראה שקיבלתי ממנחם מנבחר, חבר'ה מי שיכול לצאת החוצה שיצא ויגיד לסורים שאנחנו נכנעים. אמרו לו שכל החבר'ה בבונקר, אז התנחמתי בזה שמדינת ישראל לא קיימת. אז עזבתי את העניין. ועכשיו, מה מתברר? שהבחור הזה נתפס על ידי הסורים למחרת היום בבוקר, כי החברים שלו ברחו לו והשאירו אותו שם, לא רצו לעשות סחיבת פצוע, השאירו אותו, והסורים כאשר סלקו את השטח, מצאו אותו ולקחו אותו לשבי, חשבו אותו לטייס גם כן עם הסרבל טנקיסטים. אז כאשר הוא יושב מול החוקר הסורי, השאלה השלישית הייתה מאיזה יחידה אתה? אז הוא אומר להם שאני נווט סקאיוק. עכשיו מי שקצת מכיר מטוסים יודע שלסקאיוק אין נווט. עשו אותו לשקר וזרקו אותו בתוך צינוק במשך 5 חודשים, וכאשר הוא הגיע אלינו חבר'ה, הוא הגיע מתולה. ואני דאגתי לזה שאנחנו ננקה לו את הפצעים וכל הדברים האלה. עכשיו, למחרת היום, פתאום מבקשים מאיתנו, נעים דה הילטון, למחרת היום, פתאום פותחים לנו את הדלת ומבקשים מאיתנו לצאת החוצה. עכשיו, אנחנו יוצאים החוצה, אני עדיין מסונבר, יש לי תמונות, הטלוויזיה הצרפתית צילמה אותנו, אני עדיין מסונבר מהאור שאני מסתכל, רואה החוצה, כי התרגלנו לחושך, ופתאום משהו... 5 חודשים לא ראו אור יום. כן, חושך. עכשיו, אנחנו יוצאים החוצה, ואסור לנציגי הצלב האדום לספר חדשות. אסור לנו לספר חדשות, ואז... הצלב האדום זה ארגון בינלאומי, שאמור בעצם לעזור, לשקף, כאילו שהם לא מתאכזרים לחיילי צה"ל. לשבויים. הם באים לראות שאנחנו אנשים טובים, הצלב האדום היה מצלם. הוא בינלאומי שבכל העולם, כן? הם יושבים, המרכז שלהם בג'נבה, בשוויץ. משקר בכל העולם. עכשיו, אנחנו יוצאים החוצה, וכאשר אני יוצא החוצה, הנציג של הצלב, אני רואה את השולחן, מבקשים ממני לגשת לשולחן,
לקבל סיגריות, חפיסת סיגריות, ובנוסף איזה גלויה ריקה, ומבקשים ממנו תכתוב הביתה. למי יש לי לכתוב? אין לי גם ככה מדינה, טברי חלאס, ככה לשבע חלאס, מה שהיו יוצאים ממנו. אין לי מדינה, אני מחזיר לו את הגלויה. הוא אומר, you're right, you must write, אתה חייב לכתוב. אני כמובן שכותב, יש את הגלויה הזאת בבית, איזה חלום כלשהו, והנציג השני של הצלב האדום מתלווה לנציג של החדר שלנו, זה בחור בשם יזהר דמארי, היה לי טלפון היום, אני לא חזרתי אליו. אז הוא מתלווה לנציג של הצלב האדום, וקצין הקישור הסורי מאחוריהם. אסור לנציגי הצלב האדום לספר חדשות. עכשיו, הנציג שלנו, יחד עם הנציג... לספר חדשות. לספר חדשות. להם לספר חדשות. למה? עכשיו, אנחנו, יזהר דמארי הזה, הולך יחד עם הנציג של הצלב האדום, הם עושים כמה צעדים, והנציג של הצלב האדום אומר לנציג שלנו, שרון חצה את התעלה וצה"ל נמצא 101 קילומטר מקהיר. אחרי עוד כמה צעדים, צה"ל נמצא 36 קילומטר מדמשק. כאילו, אל תפחדו שהמדינה לא קיימת, המסר הוא המדינה ניצחה ואנחנו הקפנו גם את המצרים. בדיוק. גם את אלה וגם את אלה. עכשיו, כמובן, כאשר הנציג שלנו מכנס אותנו, ואומר לנו, חבר'ה, זה המצב. אנחנו, מה פתאום, זה לא יכול להיות, אלה שטינקרים של הסורים, אין בהם אמון, עניינים, ואלה היו שני שוויצרים. אז יזהר דמארי הזה, הנציג שלנו, יזהר דמארי הזה, אומר, חבר'ה, אלה שני שוויצרים מאוד אמינים, שהיו פעם מתנדבים בקיבוצים דן ודפנה. דן ומה? דן ודפנה. חבר'ה, בדן ודפנה. הם היו מתנדבים, כאשר היו צעירים. בקיבוצים, בצפון. אז בגלל זה הם סיפרו את החדשות האלה. לכן הם מאוד אמינים. חבר'ה, מאז התחלתי להיות מוטרד, היו לי מחשבות של התאבדות, שמה התפללתי, שאני לא חוזר הביתה, אני מקווה שלא לחזור הביתה. למה? כי כאשר אני אגיע, בגללי אלה נהרגו, ועשיתי משהו בניגוד לפקודה של המפקד. לכן לא רציתי לחזור. סך הכל חבר'ה 8 חודשים, בוקר אחד נכנס אלינו קצין הקישור הסורי, ואומר, חבר'ה, אתם הולכים הביתה. טוב, הולכים הביתה. לא התרגשנו, למה כבר כמה פעמים עשו לנו את התרגיל הזה, כאילו הולכים הביתה, והיו שמים לנו את השקים השחורים האלה, והיו עושים לנו סיבוב, והיו זורקים אותנו בתוך החדר. אבל הפעם הוא אומר, קחו את כל החבילות שלכם ותזרקו לתוך הרחבה. זה כבר נראה משהו אחר, ואז כמובן אני התחלתי, והוא עושה לנו שיחת מוטיבציה, ספרו בארץ שלכם טוב, התייחסו לכם יפה, עניינים, ואז אנחנו הולכים, תשאר אחר כך. וכמובן אנחנו הולכים, אני חשבתי שבטח הם תכף יחזירו אותנו. אז הוא אומר, אתם רואים את האוטובוס? תעלו על האוטובוס. בסדר, עלינו לאוטובוס, אנחנו נוסעים לכיוון נמל התעופה, כי ראיתי שם את השלטים, איירפורט ואיירפורט ואיירפורט, נוסעים לכיוון נמל התעופה של דמשק. ואז, חבר'ה, אנחנו מגיעים לנמל התעופה של דמשק, אני חושב אני אומר לעצמי, בטח תכף יחזירו אותו, אין בהם אמון. אבל פתאום אנחנו עולים, אנחנו רואים את הנציגים של הצלב האדום, והחבר'ה שלנו שם, ועולים למעלה. וחבר'ה, תדעו לכם שאני ישבתי במאסף, במטוס, כמה שיותר רחוק, כדי לראות, כאשר לפני שאני נוחת, כדי לראות מי מחכה לי למטה. אם אני אראה מסה של משטר הצבאית, אני אבקש... לא משנה מה אתה עושה למדינה הזאת. מהצלב האדום. מהצלב האדום, כן, מקלט מדיני. מקלט מדיני שאף אחד יכול לעצור אותו, שהוא אומר, אני לא רוצה להישאר בארץ, הוא פחד שיעצרו אותו, תנו לי לחזור לשוויץ ולהיות מוגן. כי אני יודע שכיתת יורים מחכה לי. מסרב פקודה. היום הטייסים מסרבי פקודה, מסרבים פקודה, כולם מסרבי פקודה. עכשיו... היא גם כך, אם לא שמת לב. לא נורמלי. עכשיו חבר'ה, תראו, עכשיו מה שקורה, כשאנחנו עולים בטיסה לכיוון הארץ, וכאשר המטוס מנמיך,
אני מסתכל, אני כל הזמן עוקב דרך החלון, מסתכל מה קורה למטה, עד שהוא מגיע, הוא כבר יותר מנמיך, אני מסתכל, וואלה, שוטר פה, שוטר פה, שוטר פה, שוטר שמה, הכל מפוזר. אמרתי, אני יכול לרדת בשקט. ואז, כאשר המטוס נוחת, אני יוצא החוצה, ככה בשקט, ואז כמובן קבלת פנים שמחה של המשפחה, עניינים, ואיזו קצינה לוקחת אותי לחדר החקירות הישראלי. חבר'ה, חדר החקירות הישראלי היה יותר גרוע מאשר חדר החקירות הסורי. למה? ישר החוקר, בגלל הטראומה שהייתה במדינה, אתם בושה למדינת ישראל, לא נלחמתם עד הכדור האחרון. לא הייתם צריכים לחזור עם החיוך הזה, הייתם צריכים לחזור בתוך ארונות מתים. ואני כמובן יושב ואני עושה לו, תשמע, לא מה יש. ואז מה שהוא עושה לי... אחרי שהוא חזר, האשימו אותם. כמובן, אחר כך סיפרתי לו את הסיפור, והקצינה הזאת לוקחת אותי לכיוון הזה שתי מוניות שיועדו למשפחה שלי, וזה הקטע הכי חשוב. הקצינה לוקחת אותי לכיוון הזה שתי מוניות שיועדו למשפחה שלי, אני מתקרב לכיוון אחת המוניות, אני רואה את מישהו שנשען על מכסה מנוע של המונית ככה עם היד על הסנטר. איך שהבחור הזה רואה אותי, הוא מזדקף ובא לקראתי. מה עושה? בא לקראתי, כן? ואנחנו נעמדים אחד מול השני, והוא שואל אותי, איציק, אתה זוכר אותי? אני אומר לו, לא. אתה זוכר את תרצקי? אני אומר לו, כן, זוכר. חשבו שהפכתי להיות פסיכי גמור. חשבו שהפכתי להיות פסיכי גמור. אתה זוכר את הבונקר של תרצקי? אני אומר לו, כן, זוכר. אתה זוכר את החבר'ה בבונקר של תרצקי? אני אומר לו, כן, זוכר, אבל לצערי כולם נהרגו ואני עשיתי משהו הפוך ממה שביקש המפקד וזה. אז הוא אומר, רגע, תעצור, על מה אתה מדבר? אני אומר לו, על החבר'ה, הפקודה שקיבלתי, שאני נכנעתי לבד וזה, עשיתי משהו הפוך מהמפקד. הוא אומר, מה פתאום כולם נהרגו? כולם חיים ומחכים, ואתה זה שהצלת אותנו, ואנחנו מחכים לך לאותה חפלה שהבטיח מנחם אנסבכר בתוך הבונקר. אני אומר לו, מה פתאום? זה אלעזי אגסי, אחד מהנחלאים שניצל מהתל, ובא לבשר לי. אז אני אומר לו, רגע, אני הצלתי את החבר'ה האלה. איפה הכבוד שלו? אני הצלתי אותם, והם לא באים לעשות את קבלת פנים כמו שאתה עושה. אז הוא אומר, לא, הם לא קיבלו אישורי כניסה. אני היחיד שקיבלתי אישור כניסה, רק כדי להגיד לך שתגיע הביתה בשקט, החבר'ה מחכים לך ליד הבית, אצלך בבית. וואו, וכמובן, ההורה, זה אלעזי אגסי, אחד מהנחלאים שבא לבשר לי. וחבר'ה, צק, אני אומר לנהג המונית, צק כמה שיותר מהר ליבנה, אני רוצה לראות את החברים שלי קודם כל. וכאשר אני מגיע ליבנה, אי אפשר להיכנס פנימה. למה? כל תושבי יבנה חסמו את הכבישים. ומישהו פותח את הדלת, שולפים אותי החוצה, מתחילים לגלגל אותי מאחד לשני, עד שאני מגיע לפתח של הבניין שלי, ופתאום אני רואה לפחות אלה שהכרתי, השריונרים, כן? פתאום אני רואה אותם, חיבוקים, נשיקות, בכיתי, פירקתי את כל מה שהיה לי. עכשיו אמרתי, יכולים להגיד מה שרוצים, אני בושה למדינת ישראל, בושה לזה, בושה לזה, אבל לזכותי נזקפים, 30 חבר'ה האלה, ראיתם על תרצקי, יש את השלט, כתוב, מכאן יצא רבת תרצק נגרקר, להודיע לסורים שכולם הרוגים, וכך הציל את חיים אחרים בבוקר. אתם זוכרים שהבטחתי חפלה? נכון? כפיים. חבר'ה, כאשר חנכו, יש לציין את מדרשת הגולן בחספין, שהם חנכו את האתר הזה של תרצקי, ואנחנו צריכים להגיד להם המון המון תודה. הרב שונפון עשה את הדבר הזה, וכאשר חנכו את האתר, ככה הזמינו אותי בתור האורח שמה, ואיזה מישהו, איזה אחד מהבחורים שמה, מלווה אותי, ואנחנו הולכים, בודקים את כל הפלקטים, כל ההודעות, כל התמונות ודברים כאלה. ופעם אחת ראיתי איזה פלקט בגודל של מטר על מטר. אני עובר, אני מסתכל על הפלקט הזה, אני שואל אותו, תגיד לי, מה פתאום השם שלי פה? יצחק מגרקר, מה עושה השם שלי פה? אז הוא אומר, תקרא.
ואני אקריא לכם את הפלקט הזה. זאת מודעה שהתפרסמה בידיעות אחרונות אחרי שחזרתי מהשבי, ואני אקריא לכם. עם שובו מהשבי הסורי של חברנו יצחק נגרקר, מתבקשים כל הפצועים שהיו לכודים בתל סאקי מה-6 באוקטובר ועד ה-8 בו, וכל אלו שסייעו בחילוצם, להתקשר טלפונית למנחם אנסבכר, מפקד הבונקר, בירושלים 022-86656, או למותי אביעם, גם כן אחד המפקדים, ברמת גן 03790663, כדי להכין את החפלה. הכי חשוב. יצחק, אני אמרתי שסירבת פקודה. פעם אחת שאמרת את זה, ופעם שנייה אני רוצה להגיד לכם איזה גיבור הוא. אשתו אילנה אמרה לו, תגיד שאתה לא יכול עכשיו, אתה לא יכול להיפגש איתנו עכשיו. הוא סירב פקודה והוא הגיע לפה לדבר איתנו. משהו בעולם השתנה, הוא נשאר. וזה יותר מסוכן נראה לי. חכה, אני אלך הביתה. נבוא איתך, השבי הסורי, השבי זה הקודם.